טוב, האמת שאמרו לי תעשה, תביא פרסומת שאתה אוהב ותדבר אליה, אז לא להיבהל, אני לא הולך לעשות לכם הרצאה ולא מצגת, פשוט הסרטים נמצאים בתוך המצגת, אז תכף אני אגיע אליהם ואבחר משם. הנקודה שהייתי רוצה לדבר עליה זה, האמת מה שהייתי רוצה שתיקחו, וזה מה שאני מנסה תמיד עם החבר'ה אצלי במשרד להזכיר, שיש מספר דברים מאוד מאוד בסיסיים שצריך לדעת כדי להצליח לעשות קמפיינים טובים, כדי לעשות פרסום טוב. ואני אוהב לדבר על זה כי בעולם היום המקצוע שלנו הוא הרבה יותר מורכב ממה שהיה פעם. יש הרבה יותר ערוצי מדיה, יש חדשנות, יש טכנולוגיה, יש הרבה מאוד כלים לעשות קמפיינים, ולפעמים זה מבלבל את האנשים. ואני מרגיש צורך לדבר על הדברים המאוד בסיסיים. אז תסלחו לי, זה לא מתוך דיסריספקט לזה שאנשים כבר עשו את התואר או באמצע התואר, אני חושב שזה חשוב, אז חשוב להזכיר את זה כל הזמן. אז אני רוצה רגע להפנות שאלה למיכל. מיכל, במה הדוקטורט שלך? אנשים יודעים? מדעי הקוגניציה, זה שייך למדעי המוח, נכון? זה שייך למדעים. מה זה קשור לפרסום? כן. אני טוען שההתמחות בפרסום נמצאת בבית ספר הלא נכון. נמצאת בבית ספר של מנהל עסקים בדרך כלל, או שיווק, ופרסום בעיניי הרבה יותר קרוב למדעים, למדעי המוח. עכשיו, רוב האנשים שתגיד להם את זה, אומרים, מה קשור מדעים? אתה אפילו לא יודע למדוד אפקטיביות של קמפיין, זה לא נכון, אבל לא ניכנס לזה. אני חושב שהדבר הכי נכון לאנשים לדעת על פרסום, קודם כל, מה זה פרסום? מה פרסום עושה? מה התפקיד של פרסום? אל תענו, אני אענה. התפקיד של פרסום זה לייצר העדפה, אוקיי? אם לא הייתה תחרות, מוצר שאין לו תחרות, בגדול לא צריך פרסום. מוצרים שצריכים פרסום זה מוצרים שנמצאים בתחרות. המטרה של פרסום זה לייצר העדפה. מה זה העדפה? שהצרכן שלנו יבחר את המוצר שלנו על פני המוצר המתחרה. מה זה פרסומת בתוך הפרסום? פרסומת צריכה לצרוב את המסר הזה שמשכנע אותי להעדיף מוצר אחד על מוצר אחר. אם הפרסומת לא משכנעת, לא צורבת בזיכרון איזשהו מסר שמייצר העדפה, אין לה סיכוי. עכשיו אני יודע, שוב, זה נשמע בייסיק, אבל חשוב, מה שאני אומר עכשיו ייתן לכם כלים להסתכל על כל פרסומת ולהגיד אם היא טובה או לא. אוקיי? אנחנו, התפקיד של הפרסומת זה לייצר את העדפה הזאת. מה התפקיד של הקריאיטיב בתוך הסיפור הזה? זה גם נורא, אגב, אני לפעמים צריך להזכיר לאנשים לחשוב על כל דבר. פרסום, פרסומת, קריאיטיב. מה התפקיד של קריאיטיב? התפקיד של קריאיטיב זה בעצם לעשות את המניפולציה הזאת במוח, שאחד, אני אשים לב לפרסומת, אנחנו הרי רואים 3,000, 4,000 פרסומות ביום, נחשפים, לא רואים, נחשפים בערך ל-4,000 פרסומות ביום. התפקיד של הקריאיטיב זה לגרום לי לשים לב לפרסומת, ויש לזה, יש בזה מדע, יש בזה טכניקה, אני צריך לדעת איך המוח עובד, כדי להיות מסוגל לעשות את זה. והדבר השני שהקריאיטיב עושה, זה לצרוב בזיכרון. אז תזכרו, תשומת לב וצריבה בזיכרון. ופה אנחנו ממש נכנסים למדעי המוח. מישהו יודע איך צורבים משהו בזיכרון, לטווח ארוך? איך עושים את זה? אפשר לענות על זה במילה? חוויה רגשית. אוקיי, תראו משהו רגע יפה, זה פה יש תובנות. זה התהליך, זה לא המציאו פרסומאים, זה המציאו בתחום שנקרא מדעי המוח. זה התהליך שקורה לנו בדרך כלל, כשאנחנו מכניסים משהו לזיכרון, לזיכרון הגבוה, לתת מודע. כל ההחלטות שאנחנו מקבלים ביום, כל החלטה שקיבלתם בחיים אגב, באה מהזיכרון הגבוה, מהתת מודע. אנחנו לא יודעים ממש להסביר מה גרם לי לבחור בבת זוג ספציפית. אוקיי? אולי כן, אנחנו יודעים, נספר כל מיני סיפורים, היא ככה, והיא ככה, והיא ככה, והיא ככה, וזה בדיוק מה שמתאים לי בחיים.
אבל אם נשב על ספת הפסיכולוג, נגלה שזה בכלל קשור לילדות, לאימא, לכל מיני דברים שעברנו, זה מה שגרם לנו להחליט. ואנחנו נספר סיפורים רציונליים, אבל אין כמעט שום החלטה, וזה גם מתחום של מדעי המוח, מיכל, תקני אותי אם אני טועה, כמעט אין שום החלטה שאנחנו מקבלים שהיא החלטה רציונלית. הרציונל משמש אותנו רק להסביר דברים, אבל ההחלטות אמוציונליות. אם הדבר הזה קורה בפרסומת, הפרסומת היא טובה. אם הוא לא קורה, בדרך כלל הפרסומת לא טובה. מה שקורה לנו בחיים, אנחנו רואים איזה משהו שאנחנו לא מכירים, זה גורם לתודעה שלנו להתחיל לעבוד, לנוירונים להתחיל להשתולל, ואם זה קורה, ואם אנחנו עוברים תוך כדי איזושהי חוויה רגשית, רוב הסיכויים שזה ייכנס לנו לזיכרון לטווח ארוך. זה מה שאנחנו עושים בפרסום, והפרסומות הטובות שאני אראה לכם פה, זה מה שהן עושות. אם זה לא קורה, בדרך כלל אין זיכרון לטווח ארוך. יש הרבה פעמים שלקוחות אומרים, תגיד, אם המחיר שלי הוא מאוד נמוך, הרבה יותר נמוך מהמתחרה, למה לא פשוט להגיד את זה? אוקיי, יש מי שמכיר, יש סוג של פרסום שנקרא פרסום מחירתי, אוקיי? פרסום מחר. פרסום מחר בדרך כלל עובד, אם הוא תופס אותי בדיוק ברגע הרלוונטי שאני צריך משהו, אני רואה את המחיר, אני משתכנע והולך לקנות, אוקיי? הוא בדרך כלל לא עובד לטווח ארוך. מודעות הריטייל האלה עם הקוביות רלוונטיות רק למי שבאותו רגע צריך עכשיו סולם בהום סנטר. אוקיי, הוא לא בונה זיכרון לטווח ארוך והעדפה להום סנטר. אז עכשיו אני רוצה רגע להראות לכם דוגמה. אז כל מה שאני מבקש תזכרו, זה את שני הדברים האלה. העבודה, המניפולציה, היא מניפולציה מתחום המדעים וההיכרות עם המוח. אנחנו צריכים לייצר תשומת לב, אנחנו צריכים לייצר צריבה בזיכרון. תשומת הלב, ויש לזה המון טכניקות קריאטיביות, תשומת הלב בדרך כלל, הטכניקה הכי שכיחה לדבר הזה, זה סקרנות, לעורר סקרנות, סימן שאלה. ברגע שאני רואה משהו והוא מעניין אותי, והוא יוצר לי איזושהי יחידה בראש, המוח מתחיל לעבוד. אתם מכירים את זה שאתם מנסים להיזכר במשהו ולא מצליחים, וזה מטריף אתכם? ככה המוח עובד, זה קורה לכולם. אם מתעוררת לנו איזו שאלה בראש ואין לה תשובה, אנחנו נטרפים. וזה משהו שפרסום מנצל. ואז יש כל מיני טכניקות לייצר את הצריבה. הצריבה מיוצרת באמצעות כל מיני סוגים של רגשות. זה יכול להיות דרמה, זה יכול להיות הומור, זה יכול להיות פחד, זה יכול להיות כל מיני, וזו הדוגמה שבחרתי להראות לכם כדוגמה לעבודה יפה בכל מה שבלבלתי לכם את המוח עכשיו. אני רואה. Et puis j'atterris ici. Oh, c'est incroyable. Hein? T'entends ça, chérie? Ben oui, c'est fou. טוב, זה פרסומת לערוץ הטלוויזיה קנל פלאס בארצות הברית שמתמחה באנטרטיימנט. רואים פה סיפור מאוד מסקרן, קורה משהו, אתה רוצה לעקוב אחרי זה, זה ממש מוכר לך תבניות של סרטי מתח וכו', אתה מנסה להבין מה קורה פה, אתה חייב להישאר עם הפרסומת all the way. יש פה סקרנות, יש פה רצון לדעת איך הדבר הזה הולך להיגמר, ובסוף הבחור גומר בתוך הארון בחדר שינה ואומר, ככה הגעתי לפה,
אוקיי, זה התירוץ שלו למה הוא עושה בחדר שינה של אשתו של הבחור שעומד מולו. סיפר לו את כל הסיפור, והמסר בסוף אומר, יש לנו את ה-best screenwriter שיש. עכשיו, זה לא רק, זה א', משהו מאוד הומוריסטי, יש פה דרמה, יש פה הומור, אתה רוצה להראות את זה הלאה, אתה זוכר את המסר כהמסר רלוונטי. למעשה, הם הדגימו לך את מה שהם רצו להגיד, למה להעדיף את קנל פלאס, כי יש לנו את הכותבי סיפורים הכי טובים. ולא רק שהם סתם, הם לא סתם אומרים יש לנו את הכותבי סיפורים, הם המציאו סיפור מאוד מאוד מרגש, שמדגים את הדבר הזה, ולדעתי זה מה שהופך את הדבר לאפקטיבי וזכיר לאורך זמן. אז תודה רבה.